המסוכן ביותר של ביתר, והפעם זה לא צולח, אבל הכדור שוב אצלה, וזהו תומה על סף הרחבה, תומה אל השער. זה הלך למסגרת. פרץ במקום, בהחלט. הלך על השער. אני לא שידרתי הרבה פעמים את הפועל ירושלים. אוי, זאת טעות, ורביבו, ופרץ! עם הצלה, אנחנו מדברים על ליבודי הכדור. יש לו את כל הדרך פנויה. הנה הבאה, והנה המשקוף, ודניאל פרץ שמונע שער, ואולי יוצא מהרחבה. דוניאביץ' בתוך הרחבה, ועכשיו יכול להפקיע! ונבלם שוב ושוב ושוב ודורש פנדל, ויהיה פה פנדל! כדור יפה ששולח קדימה. עכשיו הוא מנסה להוצא קדימה כמה שיותר מהר, וזה כדור לא רע בכלל, אבל פרץ רואה את זה ומתסמן את הנגיחה. קלים שלו מכנף ימין, הנה ההזדמנות של הפועל, פתאום הצלה גדולה של פרץ, השוער הטוב ביותר. עדיין הצילי, הנה המסירה, הנה דין דוד, וזה לא נכנס, שוער בלתי ניתן. מרכז השדה, אבל עכשיו הרמן חסר שם, והנה ההזדמנות של סמולבון, והכדור של פרץ, איזו הצלה גדולה לדניאל פרץ. עכשיו השאיטה של קאנן, תראו את המהירות, וקאנן יכול לכבוש, וקאנן לא כובש, כי דניאל פרץ מונע את איזשהו חילוף. מעניין אם זה בגלל פציעה או שמא איביץ' ציפה לשפע בשלב הזה. איזו הצלה נהדרת של פרץ, איום ראשון של הפועל. יום רביעי בואו נראה את הניסיון עכשיו של שוב הטל, שוב סטנקס, הנה הכנסת הכדור, ועכשיו תורו של רמזי, ופרץ מתעופף ומונע את השער. יש כאן הצלת כדור החופשי של פלמה, וקריילה משקוף, זה היה דוקורי, איזו נגיחה, אבל גם של מכבי תל אביב, בדקות האחרונות הוא קצת נרגע, מבקש שהכדורים כן. כל זה מתרחש כאשר יש שני כדורים על המגרש, אף אחד. אצילי מחזיר לחזיזה, והנה כמעט שער שוויון. הנגיחה הזאת הולכת ישר לגוף של דן רודריגז, כדור טוב לאלפונס, ועוד הצלה גדולה של פרץ. ג'אבר היה האיש שבעט, זה לא נגמר. תראו את ברקוביץ' עם הכדור לאמצע, מי ייקח את הביתה? וואו, איזה הצלה של פרץ! אבל עדיין ההתקפה לחושנקו קם על הרגליים ומכניס את זלקה לעמדת נבדל ברורה. אין שריקה, אין דגל, יש ביתה של עזרואל, יש עצירה. ממן מקבל, מכאן אפשר רק להרים, ומלול! ואיזו הצלה של פרץ! דור מלול! פרץ, איזה מסירה נהדרת לבן חיים. לבן חיים יודע להפקיע מהטווחים האלה, מעדיף את המסירה לסטריין. סטריין שם את דין דוד ואחד על אחד מול פרץ, והשוער הזה, אמרנו כבר, הוא פשוט